שלום לכולם. במדריך הקצר הזה אני אסביר לכם איך אנחנו עושים תנועה של החתול, שהתנועה הזאת תהיה באמצעות העכבר. זאת אומרת שלא משנה לאן אני אקח את המצביע של העכבר, החתול יעקוב אחריה. זה גם בעצם משמש אותנו איזשהו סוג של כל מיני סוגי משחקים אם אנחנו רוצים, באנימציות ותנועות, ובהמשך גם יש לנו מדריך נפרד על משחק שמשתמש בתנועה כזאת בדיוק. אז בואו נתחיל. כמו תמיד אנחנו מתחילים את הפעולה שלנו בדגל ירוק ובפעולת לעולמים, כשבעצם מה שאני רוצה להגיד לו זה שתמיד יפנה לכיוון של מצביע העכבר ושיזוז מספר צעדים. עכשיו, פה אנחנו נשנה לפי המספר צעדים שנקבע, ככה תהיה גם המהירות של החתול. אם אנחנו משאירים את זה על 10 צעדים, שימו לב שהחתול זז מאוד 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 מהר. אני יכול לשנות את זה למשל ל-4 נגיד, ואז ברגע שאני אפעיל את זה, אז בעצם החתול זז טיפה יותר לאט, אבל הוא עדיין עוקב בצורה מאוד ברורה אחרי המצביע העכבר שלנו. זהו, זה הכל להפעם. זה מדריך על איך אנחנו עושים תנועה באמצעות מעקב אחרי העכבר. שיהיה בהצלחה.